רפי, שלשום עוד תכננו את חתונתך, והיום אנו עומדים על קברך. מישהו דואג לי שם למעלה. פרח שלי, לרגע אני מתעוררת מחלום שאיני מוכנה להתעורר ממנו למציאות מרה. בני יקירי רפי, זה לא ייתכן שזו האזכרה שלך. הראית לי כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. שנים חלפו ילדי, היית צריך להיות היום בן 37, ואתה יודע מה זאת אומרת, חתונה, אבהות, שמחות ולא אזכרות. כל מי שמביא פרחים לקברך, היה צריך להביאם לחתונתך ולהולדת בניך. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות, בנתיבי אבק וזמן. התגייסת לצבא והיה זה טבעי עבורך להתנדב לצנחנים. תמיד חיפשת את הקשה ביותר. את המסלול התחלת ככל לוחם בתורנות קשה. מסעות, ניווטים, הקפצות וקורס צניחה, ואחר כך מלחמת שלום הגליל. קורס מ"כים, קורס קצינים וקורס קציני תחזוקה. והגשם שב. כבר יותר מעשור שאנחנו פוקדים את המצבה שלך. רפי יקירי, אני עדיין מחכה שתבוא הביתה, ואמא תכבס ותגהץ לך את המדים. מישהו דואג לי שם למעלה, בבשר כמה כוכבים השיב אותם אחד אחד. היית בחופשה לקראת חתונתך עם דורית. באותו יום קנינו בגדים לטקס החינה, שהיה אמור להיערך חודש מאוחר יותר. כל ערב שישי אני מחכה שתפתח את הדלת ותיכנס עם האישה והילדים. אך הכיסא שלך נשאר ריק, ועכשיו אתה רחוק, ואיננו, שומעים את קולך. רק הרוח תרעד, ואנחנו אומרים, כי אתה קרוב, ועימנו, וכאן אתה לעד. רפי, אהבתי, אוהבת, אוהבים אותך תמיד.